היה לי בכוונה לצאת החוצה למפגינות ולהגיד להם, לכם, לכולכם ולנו, יש מטרה משותפת, והיא לדאוג לטובת האישה, לזכות האישה, לרווחתה, לבריאותה וכך הלאה. בוא, עד הרבה, יש לכם טענות? תבואו אלינו, נבוא עליכם, ניפגש, תגידו יש בשירות מהם הדברים שמפריע לכם, ואנחנו במשותף נוכל למצוא את הדרך, איך אנחנו נוכל להבטיח שהאישה תוכל לבחור את הדרך הטובה ביותר, שלא תיפגע, לא בריאותית, לא נפשית, ונוכל לעזור לה, כשבדובר ברוב המקרים על בעיות כלכליות, וכולם יש לנו הסכמה כללית שבגלל כסף לא מפסיקים חיים. העיסוק התקשורתי הזה מוביל לשינוי במספר הפניות, אולי בעלייה בפניות אליכם, אולי בירידה בפניות? לא, דווקא בעלייה, אין ספק. עצם הדבר שתמיד מפריע לי, הדבר כשאני שומע אישה שביצע פעלה, והיום היא מאוד מצטערת, מאוד סובלת, והיא אומרת, חבל שלא ידעתי שאתם כרגע ימים. אילו ידעתי את הדבר הזה, אז בוודאי לא הייתי עושה דבר כזה. זה מפריע לי מאוד, בגלל שבכל אופן, כדי שאנחנו נביא את הידיעה על קיום של אגודת אפרת, זה עניין של פרסום שדורש משאבים כלכליים, ולא תמיד הם עומדים לרשותנו, כשאנחנו לא מקבלים שום תמיכה ממשלתית, לא ממסדית, וכך הלאה. זה מפריע לנו מאוד, ולכן כשהדבר הזה עולה לתקשורת, לא משנה באיזה צורה, דרך הפגנות, דרך מחאות, בסופו של דבר הציבור יודע שיש אגודה שיכולה לעזור לה ולמנוע את הדבר שהיא בתוכה לא רוצה. צריכים להבין דבר אחד, קשה לי למצוא מי שהיא אישה שמלכתחילה היא רוצה להפסיק את פרי בטנה. היא עושה זאת בגלל לחצים, לחצים כלכליים, חברתיים, משפחתיים וכדומה, שבוודאי לא נותנים אומר הצדקה להפסיק את החיים של העובר, שאם היא תעשה זאת לפי הסטטיסטיקה, רובן בסופו של דבר סובלות מבעיות נפשיות, צלקות נפשיות שלא ניתן לרפא אותן. איפה הם טוענים? אין לה אישה זכות לבחור, אין לה זכות להפסיק את החיים של העובר. אנחנו נותנים את האפשרות לעשות, אני תמיד ממליץ לכל מקרה שפונה, בבקשה, את רוצה לעשות? אין לי שום בעיה. לכי לאותו רופא שהוא ממליץ לבצע את הפלה, שהוא גם כן יבטיח לנו, כמו שאנחנו מבטיחים, שאם לא תעשי, לא תיפגעי, לא גופנית, לא נפשית. אם הוא ייתן לך את הבטחות האלה, בבקשה, אין לי שום בעיה שתעשי זאת. למי יש עניין להמציא עדויות שקריות? לא מבוססות. זה אחד הדברים האלה שקשה לי להבין, אני מניח שבסופו של דבר מדובר על עניין של קנאה. בסופו של דבר מתגלה שהאגודה היחידה שקיימת בישראל, פמיניסטית אמיתית, שנותנת זכות אמיתית לאישה שהיא תוכל לבחור, יחד עם זאת, שהיא דואגת לבריאותה, לרווחתה, לאושרה ולשמחתה, זאת אגודת אפרת. כל האגודות האחרות לא מצאנו שהן דואגות לאישה. כשאנחנו נתקלים לא מעט פעמים, לעתים די קרובות, כשבעלים הם מלחיצים את האישה שאיננה מעוניינת לבצע את הפעלה, הוא לוחץ עליה, ואנחנו פונים לאגודות האלה שיתנו לה להגנה ושיעזרו לה כדי שהוא תוכל למלא את רצונה ואת גופה, אנחנו לא מקבלים שום תמיכה. להפך, כשהיא רוצה לעשות את הפעלה, בוודאי שהם דואגים לה.